בשבוע שעבר דיברנו על דיני ברכות, כמו שבועות האחרונים, והזכרנו שעל פטריות מברכים שהכל נהיה בדברו, על כמין ועל פטריות, כמין ופטריות אומר שהכל נהיה בדברו. למה? כיוון שאין להם שורש ויניקה מהקרקע. הם רק גדלים משומן הארץ ומתרבים מהאוויר, כך לשון הגמרא. ולכן, אם תעשה לי פטריה ככה, תראה שהיא נופלת, אין השורשים. לכן מברכים עליהם שהכל נהיה בדברו. ולכן, מי שברך עליהם בורא פרי האדמה, לא יצא ידי חובה אפילו בדיעבד. זו ברכה לבטלה. לכן מאוד להיזהר. אז לכן, נשים לב. בדרך כלל פטריות אני מבין שאנשים אוכלים אותם בדרך כלל בתוך סלט, אז זה כבר לא, זה לא שייך, זה לא מעניין, כי זה בטל שם בתוך המערכת וזה נהיה ממש תפל בתוך העסק. אבל אם אדם אוכל באמת פטריות לבד, כמו שיש פטריות כאלה ואחרות שמתגנים אותם באולמות ואוכלים אותם לבד, האדם עכשיו נמצא, אני יודע, בבר ואוכל את זה, צריך לדעת שבחש של זה שהכל נהיה בדברו. לגבי עניין של ברכת בורא פרי האדמה, בורא פרי העץ, אז אנחנו צריכים לדעת שמשנה במסכת ברכות, כמסכת ברכה בשולחן ערוך, שמי שברך על האדמה, על פירות האדמה, בורא פרי העץ, לא יצא ידי חובה. זאת אומרת, אם אדם לקח, לקח אדם על בננה, אם אדם ברך בדיעבד, בורא פרי העץ יצא. למה? כי יש בזה מחלוקת. אם בננה זה עץ או אדמה, דיעבד, ברך העץ יצא. כן? אבל אם אדם ברך על תפוח אדמה בורא פרי העץ, או על הבטיח בורא פרי העץ, או על הגווניה ומלפון בורא פרי העץ, זה ברכה לבטלה, צריך לחזור לברך עוד הפעם. יאמר, כמו שאומר הירושלמי, אם ברך ברכה לבטלה, יאמר ברוך שבקיבוד וחזור לעולם ועד, חזור לברך את הברכה הראויה, ברכת בורא פרי האדמה. לכן מאוד להיזהר, לא להיות בזיזים, לעצור, להסתכל מה יש לי ביד, אבל גם מה מברכים על זה? בורא פרי האדמה. אוקיי, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. ואז השתבח שמו לעד וניצול מבעיות של איסור של הזכרת והוצאת שם שמיים לבטלה, שזה חמור מאוד, שעל זה נאמר לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. טוב, עכשיו בהפוך, אם אדם ברך על הפרי העץ, בורא פרי האדמה, דהיינו לקח תפוח, לקח תפוח או תפוז או אשכולית או אגס, לא משנה, או פרסקים וכל הדברים שגדלים בעץ, ברך בורא פרי האדמה, זה לשון המשנה, ברך על פירות העץ בורא פרי האדמה יצא. למה? כי אין פה שקר. כל דבר שיש שקר בברכה לא יצא ידי חובה. זה שקר להגיד על תפוח אדמה בורא פרי העץ. איפה ראית תפוח אדמה על העץ? אפילו בסרטים אין דברים כאלה. לכן לא יצא. אבל אם ברך בורא פרי העץ, פרי האדמה על פרי העץ, כן יצא, כי אין פה שקר. באמת כתוב ככל גדל באדמה. לכן בדיעבד יצא. אבל זכור שזה רק בדיעבד. זה לא טוב. צריך לברך כל ברכה שראויה בדיוק לאותו אמין. אמרה אומרת על הפסוק, ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו. כל יום תן לו מעין ברכותיו. צריך לברך את הברכות הראויות ולא להתבלבל. כן, עכשיו, רש"י כותב שם בגמרא שיש טעות נפוצה אצל אנשים. מהי הטעות? הגמרא אומרת, ברך על הזית... כן? ברך על הזית פתר את הצנון, ברך על הצנון פתר את הזית. אז יש כאלה אומרה שטועים בשמועה זו. מה זה ברך על הצנון פתר את הזית? הגמרא אומרת שאדם שאוכל צנון, הצנון הוא חריף. היום תגיד לאנשים צנון חריף, אומרים לך איפה יש דבר כזה? צנון שלנו היום זה קלקר. פעם שאני הייתי ילד היה צנון, היית נהנה ממנו. איזה צנון, היית פותח אותו, היית עושה אפצ'י. תחתש. היה לו ריח חריף, היית שם עליו בין החיי מעדן העולם. היום אני לא רואה צנון, אני לא אוכל אותו בכלל. זה כמו לאכול כלום, קלקר, אין לו טעם ולא ריח, אין לו שום טעם. אז הצנון הוא חריף, אומרת הגמרא, למה הוא אוכל צנון? הוא מברך על הצנון בורא פרי האדמה. עכשיו הוא אוכל זית, לא מברך על הזית, למה? כי הזית הוא תפל לצנון, הזית בא להעביר את החריפות של הצנון. כל דבר שבא להעביר חריפות ולהעביר מרירות, הוא נקרא תפל, ולכן ברך על הזית, על הצנון, פתר את הזית. אומר רש"י, זה דין עיקר בתפל. אומר רש"י, יש שטועים בשמועה זו. מה זה טועים בשמועה זו? טועים בהלכה. מה הם אומרים? ברך על הצנון, פתר את הזית. למה? יש לי בשולחן עכשיו צנון, שהוא בורא פרי האדמה, ויש לי בשולחן גם זיתים. בירכת האדמה, האדמה פותר העץ. אז בירכת האדמה, כבר אפשר לברך העץ, כי יש פה עץ, והאדמה פותר העץ. זה נכון או לא נכון? זה נכון ולא נכון.
זה נכון שאם אדם טעה או בירך על דבר שהוא עץ אדמה הוא יצא, אבל להגיד שאם אדם בירך עכשיו על, על, על בוטן בורא פרי האדמה והיה לו ליד זה תפוח, הוא פתר את התפוח, זה ודאי שלא נכון. זה ודאי לא. לכן, נכון שלכתחילה אני, אני מחמיר ואני משתדל לברך העץ לפני האדמה, כי העץ לברכה יותר מבוררת מברכת אדמה, אוקיי. אבל לא באמת שאם בירכתי אדמה לפני העץ, אז זה פתר. אז אם ככה, אם יש לי על, על השולחן העץ, אדמה, גפן, מזונות, ובירכתי שהכל ראשון, באתי ובירכתי על ביצה שהכל נהיה בדברו, שהכל פתר הכל, אוקיי, כל השולחן פתור, יש דבר כזה? ודאי שזה לא. אלא נכון, אני צריך באמת לדעת לכתחילה לברך כל דבר לפי עניינו. נכון, להקדים את החשובים, אבל זה לא משנה את, את הברכה של האחרים, בגלל שהקדמת לברך על זה ראשון. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. לכן צריך לדעת לא להתבלבל בדברים הללו, כן, מאחר, וגם לגרום לברכה שאינה צריכה, זה לא טוב, וגם למעט בברכה שכן צריך, זה גם לא טוב. אם עשית ברכה שאינה צריכה, בירכת סתם, זה ברכה לבטלה. ואם לא בירכת, נעשית גזלן. הוא נהנה מן העולם הזה ולא ברכה כאילו מעל, ונקרא גוזל אבי ואימו. אף אחד לא רוצה להגיע לקטגוריות האלה. לכם רבותיי, כדאי מאוד מאוד לשים לב מה יש לפנינו, מסתכל עליו, מנסה להיזכר מה אני צריך לברך, מנסה לראות מה יש לפניי, מנסה לראות מה אני עושה, ואז במתינות. ברוך אתה השם, לאט לאט, ברוך אתה. מה הכוונה בברוך אתה? אתה לא עושה מי שברך לקדוש ברוך הוא, אני אברך אותך. מהבול, צריך את הברכה שלך. ברוך אתה, אתה מקור של כל ברכה. ברוך, אם יש בעולם ברכה, זה אתה. כל ברכה שיש בעולם, כל שפע, אם יש לנו מים, אם יש לנו אוכל, אם יש לנו שתייה, אם יש לנו פירות, אם יש לנו בשר, הכל זה אתה. ממך בא. השם, אדון הכל יהיה ויהיה, לוקנו תקיף בעל היכולת, מלך העולם, אתה מלכו של העולם, שהכל נהיה מדברו, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא מיני מזונות, בורא פרי הגפן, המוציא לך מן הארץ וכן על זה הדרך. לכן צריך לשים לב שבאמת אנחנו מברכים בצורה נכונה ועם כוונה ראויה. כמובן שצריך לא לשכוח גם לברך ברכה האחרונה. שכן אומרים לי, תשמע הרב, אני לא מברך אף פעם ברכה האחרונה, כאילו זה תוכנית לבקשתך, אני לא מברך. יש כאלה, צריכים מלא. ברכה ראשונה יש, ברכה אחרונה, הוא קם הולך. הלו. אין ברכה. מה זה? הוא לא יודע מה זה. בורא נפשות לא יודע בעל פה. אתה השתגעת? יהודי לא יודע בורא נפשות בעל פה? הוא לא יודע ברכת על המחיה, במעין שלוש בעל פה. אז תחזיק בה אצלך ברכון, ותדע שאתה צריך לברך. תדע את הכללים של הברכה. כן? מתי צריך לברך ומתי לא. למשל, בואו ניקח דוגמה, בזה אני אציין. אדם מחל עוגה. שיעור כזית ואכל תמרים בשיעור כזית ושתה רביעית של יין, מברך בתוך ברכת מעין שלוש אחת את כל השלושה, ברוך אתה השם כולם על, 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 על המחיה ועל הכלכלה ועל הגפן ועל פרי הגפן ועל העץ ועל פרי העץ ועל תנועת הסדר ועל הסמדה טובה וחווה, ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה ועל פירותיה, אם זה פירות ארץ ישראל, פירות חוץ לארץ, פירות ועל פרי גפנה ועל הפירות. זהו, בזה סיימנו. לא, ביין אני יודע שרוב היין זה מארץ ישראל. אז כן, פרי גפנה. אני אגיד לך, תמרים, אני יודע שברובם אמרו, שמישהו אמר לי שזה בדוק, שברובם זה מארץ ישראל. אבל רימונים גם מהארץ, סתמה. כן, רימונים גם מהארץ. ענבים, אני לא יודע להגיד לך. יש תקופות? הבנתי. אוקיי, אז יש לנו ענבים שזה תלוי בזמנים. קיצור, מקדש ישראל והזמנים. צריך לסתכל כל דבר לפי עניינו, בדיוק מה זה ולמי זה. ומחמת הספק עדיף לברך על הפירות מאשר על פירותיה כדי לא לצאת שקרן. פירות אין שקר. פירות. פירותיה נכנס לבעיה. לכן מחמת הספק עדיף לומר פירות.